לנושא אחר, נושא אחר לגמרי, רגע לפני שמתיישבים על כיסא רופא השיניים, לא כדאי לדעת אם הטיפול האסתטי שנעשה ייראה טוב. איתנו דוקטור קוסאי מסראווי. רופא שיניים שמטפל ברפואת שיניים דיגיטלית ואסתטית. מה המקור של השם שלך? כי היה לי קשה לקרוא אותו. מסראווי זה ממצרים. המשפחה שלי במקור היא מצרית. מסרי, כן. מסראווי. אז באמת כולם מדברים לאחרונה על רפואת שיניים דיגיטלית. מה זה? מה זה בדיוק? רפואת שיניים משתנה בשנים האחרונות. ויש לנו, רופאי השיניים, איזו בעיה קטנה, שלפעמים אנחנו עובדים חודשים וחודשים על פה של מישהו או של מישהי, ואז נותנים לו מראה, עולה, ומסתכלים ואומרים, וואו, איזה יפה יצא. או לחלופים אומרים, אמא'לה, מה עשית לי? וזה קורה. והאתגר הוא לחזות מראש איך התוצאה האסתטית הזאת תיראה. וזה ניתן. בכלים הטכנולוגיים האלה ניתן. יש לנו סרט הדמיה קטנה, אנחנו נראה אותו ותסביר לנו עליו. אז אנחנו רואים את הסרט. אז כאן יש לנו את הפה העקום הזה, ואנחנו מתחילים עם תוכנה שהיא דומה לפוטושופ, להתחיל לעצב בצורה דיגיטלית את החיוך הזה, לאט לאט, ואז אנחנו כאילו מדברים עם הפציינט, איך זה ייראה, האם זה מתאים לו, הגודל, הרוחב, הצבע, כל הדברים האלה, מתכננים אותם ביחד, ומקבלים ממנו אישור. כשיש לנו שתלים, אז אנחנו גם אותו דבר, אחרי שקבלת צילום CT, ממקמים את השיניים האלה בצורה וירטואלית. אבל איך אתה יכול להבטיח שמה שאתה עושה בתוכנת פוטושופ הזאת, בסופו של דבר ייראה... אתה יכול להבטיח לו שזה יהיה אחד מאחד? אני יכול. זה קצת מסובך טכנית לכם, אבל זה משהו שאנחנו עושים. אחד הדברים, למשל, בוא נגיד שאנחנו רוצים לעשות למישהו כתר, אז אנחנו... פעם היינו לוקחים פלסטלינה, כולם מכירים אותה, שמים בתוך הפה כדי לקחת מידע. אז היום הפלסטלינה הזו לאט לאט נעלמת. יש סנסורים כאלה או סקאנרס כאלה עם מצלמות זהירות, לוקחים מידע דיגיטלית, שולחים אותה פר אימייל לטכנאי, והטכנאי לא עובד בזה מעבדה אלטי-זכן, אלא יש לו לפטופ כזה קטן, מתכנן את הכתר בצורה וירטואלית, לוחץ על אנטר, זה מגיע למרכז חריטה, ואת השיניים חורטים בצורה דיגיטלית. זה כאילו, משלב התכנון לביצוע, זה יוצא מה שתוכנן. וזה, כן, זה מדהים. זה בעצם חידוש, כי מה שאתה אומר זה שהסיכוי לטעויות במדידה מאוד מינימלי, מאוד מינימלי. זה עושה את הטיפול הרבה יותר מתוכנן, הרבה יותר מדויק. הרבה יותר יקר? לא. לפציינט זה לא יותר יקר, אבל רופא שרוצה להתעסק עם זה, הוא צריך להיות פציינט שיש לו גישה לטכנולוגיה, כי לא כל אחד מתאים לו, אבל כעיקרון צריך להשקיע בהמון חומר, אבל זה משתלם גם לרופא וגם לפציינט, כי פה יש הרבה פחות עבודות חוזרות. זה כאילו נדיר שיש פה אכזבות, וזה מהמם, זה עושה את העבודה גם הרבה יותר כיפית. גם לפציינט, עבודה חוזרת זה גם כואב יותר, צריך לחזור עוד פעם. נכון. טיפול כאילו יותר מדויק, הוא פחות כואב, הוא פחות פולשני. מה בנוגע באמת לכאבים? תראי, בשיטה הזו, זו שיטה מהממת, זה באמת כלים מדהימים, וזה עושה את אני אפילו מתרגש כשאני עושה את זה, כי זה עושה את הטיפולים הרבה פחות כואבים, במיוחד בהשתלות, עושים את התכנון של השתלים, סד כירורגי שדרכו מחדירים את השתלים, ואז לא צריך לחתוך ולא צריך לתפור. זאת הסיבה למה זה מתאים גם לאנשים שהם כאילו בסיכון גבוה, עם מחלות נניח, ודברים כאלה. למי היית ממליץ לקחת את הטיפול הזה, או שאתה ממליץ לכל אחד? תראה, זה העידן של מחר ברפואת השיניים. בעוד כמה שנים זה לא יהיה state of the art לעבוד בשיטה אחרת. בעוד כמה שנים כולם יעבדו ככה, אבל נכון להיום אני ממליץ לאנשים שהם פרפקציוניסטים, שרוצים חיוך מושלם ולא פחות מזה. זה מתאים לאנשים מוגבלים, כי אפשר לעשות זבנג וגמרנו, בלי מריחה של טיפול על גבי חודשים. ולאנשים עסוקים גם, שהם לא רוצים מיליון פעם לך תבוא. הרבה מטופלים באים מחול, דרך אגב, לעשות טיפולים בארץ. למה? אנחנו יחסית מתקדמים בישראל? כן. הטכנולוגיה שלנו יחסית מתקדמת. כן, אבל גם המחירים הם יחסית זולים. כאילו בן אדם שרוצה לצאת מרוסיה, ללכת לגרמניה, הוא ישלם פי 3. אבל כן, יחסית ישראל היא נחשבת אימפריה בתחום השתלות. והם מגיעים לפה, יש להם לוח זמן של 2-3 לא יכולים פה להתחיל נסיעה והטעיה. אז צריך להיות הכל מתוכנן מראש, וזה אפשרי. דוקטור קוסאי מסראווי. נכון. תודה רבה לך. תודה שבאת. מיד אחרי הפרסומות, מסלולי אופניים במדבר לכל המשפחה כבר חוזרים.